כל הירוק הזה. מביט לחוץ מהחלון של אוטובוס שמשייט, הכל בחוץ מפעים חלום, והירוק הזה צובט. בצד ירוק כהה ברושים, ירוק בהיר של יופי עשב, ויש ירוק של אורנים, עצי זיתים בגוון כסף. אתה נושם לתוכך את הערגה הירקרקת, והיא נמזגת בגופך בטלטלה חמה זורקת, ואז שלווה לנשמתך בצבע שקט.